שלום לכולם. אני ממש נרגש באירועים כאלה, כשאני רואה את דור המייסדים, ממש דור המייסדים של העיר באר שבע. איזה כבוד. ראשית לומר לכם תודה רבה. תודה על התעוזה. תודה על לקיחת האחריות. תודה על האהבה שלכם, קודם למדינת ישראל, ואחר כך בשליחות הגדולה שלכם אל הנגב. לא מובן מאליו. לו הבינה מדינת ישראל היום בשנת 2022 מה שאתם הבנתם בשנות ה-50 וה-60, עד כמה יש חשיבות לפיתוח הנגב בכל הנוגע להתבססותה של מדינת ישראל, לפיתוח ולהעמקת החזון הציוני. זה ממחיש עד כמה כל אחת ואחד מכם אנשי חזון. ראיתם כמה צעדים לפני כולם. הבנתם שאתם עושים מעשה שהוא הרבה יותר גדול מעצמכם. אתם ארץ ישראל היפה. אתם הסמל של העיר באר שבע, עירו של אברהם אבינו, שיש בה הרבה ערכים חשובים של סובלנות, של הכנסת אורחים, של אהבה בין הבריות, של יוזמה, של אמונה, לטעת תקווה. אלה דברים שבלעדיהם אי אפשר להקות שורש. בלעדיהם אי אפשר להפוך ממדבר לעיר מטרופולין חיה, תוססת ושוקקת. אנחנו חווים לכם תודה גדולה. אנחנו, אני כבר לא יכול להגיד הדור שלנו, כי יש היום דור הרבה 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 יותר צעיר. והדור הצעיר הזה שנולד לעולם מאפשר, עולם פתוח, עולם חדש, עולם אחר, עולם מהיר, עולם צזיתי, עולם שאין בו נכון ולא נכון, הכל בו ייתכן, עולם שבו הדמיון הופך מיד למציאות. אם בעולם שאתם הובלתם התוויתם דרך בתבונה, בשום שכל, לאיך ייראה העתיד של הילדים ושל הצעירים? העולם של היום התהפך לחלוטין, כי הילדים והצעירים של היום הם שקובעים למבוגרים, לנו ולמבוגרים יותר, כיצד ייראו החיים שלהם. רק המכשיר הזה, הסמארטפון הזה, שאם הייתי אומר לכם לפני 10 או 15 שנים שסבא וסבתא התמצאו פתאום בוואטסאפ, בלשלוח סרטונים, הודעות קוליות, באינסטגרם, בפייסבוק, הייתם צוחקים עליי, הייתם חושבים שאני משוגע. אבל הילדים של היום, הצעירים של היום, פיתחו כל מיני תוכנות ואפליקציות וטכנולוגיה כזו שמאפשרת לאנשים לדבר במרחקים של אלפי קילומטרים ולהרגיש קרוב. הם יצרו חיבורים בין הנכדות והנכדים, הנינות והנינים, הסבים והסבתות וסבא רבא וסבתא רבא, בקשר ישיר, בלתי אמצעי, ללא מתווכים. והנה, גם המבוגרים הבינו שהמציאות השתנתה לחלוטין. אז כשאנחנו רוצים לדבר על הקשר הבין-דורי, הנה לכם, הקשר הבין-דורי. כי בעולם שלא היינו יכולים להתחבר, היה נוצר נתק. הנתק הזה עלול לגרום להרבה מאוד נזקים. נפשיים, חברתיים, כלכליים, בכל היבט אפשר. אז אנחנו כאן כדי לומר תודה. תודה לדור הנפילים,
דור המייסדים. אני אנסה לראות, אני מתכחש לגילי, אפרופו הקשר הבינדורי. אני יותר קרוב לדור הזה, לא, אני לא רוצה להתקרב בדור הזה, כי הם בספירה אחרת, הם באמת דור הענקי. אז אני בלי משקפי קריאה, אביגור, אני ככה משתדל, אני אשתדל לזכור מהזיכרון, וקצת מהראייה הקלוקרת שלי מקרוב, ברחוק, אני רואה אתכם, אתם מה זה יפים, אני מזהה את כולם. אז אריה אביגור, תודה רבה מעומק הלב, בריאות טובה ואיתנה ואריכות ימים והמון רגעים של אושר. ושושנה גג'ני, שושנה שושנה, נשיאת ראם הבלתי מעוררת, זה כמו נשיא ארצות הברית, זה לכל החיים, זה לנצח נצחים. צבי בוגר היקר והאהוב, שרה כהן המקסימה והאהובה, אורי זבג, אורי, כמה שאני שמח לראות אותך, זאת אביבה לידך, אביבה לא השתנתה, נשארה צעירה, גם אתם, דיה אילרה, חמסה, על כולכם, כיף לראות אתכם, ותודה על כל מה שעשיתם. נעמי עורב שלא איתנו, אני יודע שביתה כאן, נכון? או שצריכה להגיע. אני הכרתי אותה אישית, ומצוות הלב שהיא לא נמצאת כאן איתנו, אבל אני מאמין שרוחה שורה כאן איתנו כדור מייסדים, היא וגם בעלה, בודה עורב. אני רוצה להודות לכל נבחרות ונבחרי הציבור, נמצאת פה חברתי ושותפתי דוקטור חפצי זוהר, ממלאת מקום וסגנית ראש העיר מחזיקת תיק החינוך. אני רוצה להודות לכל דור המייסדים ולכל מי שהגה את הרעיון, מינה תכף תדבר, וגם המנחה דיבר על כך, אלי גולן. אבל אני רוצה תודה עמוקה מעומק הלב לעורכת הדין מינה קלמן חדד שלנו, חברת מועצת העיר. מינה נמצאת בכל מקום. גם ראיתי פה דוקטור רות פרנקל, חברת מועצת העיר, יקירתי ואהובתי, וכל היקירות והאהובות וכל מי שנמצא פה. עוד מעט אריה קליימן יעלה ויזכיר את כל השמות, כי אריה אלוף בזה לפרגן לכולם. אני רוצה מילה על מינה. מינה אישה יקרה, היא נמצאת בכל מקום. היא, כשמדברים על שירות ציבורי, היא משרתת ציבור אמיתית. מעניקה יחס לכולם. דוגמה, מופת, מתנדבת. באיזה צד שמים? מכובדיי כולם, איש איש על פי כבודו, תוארו ורום מעלתו, באמת יושבים כאן כל כך הרבה אנשים יקרים ואהובים. אני רוצה, יכול לבקש משהו? מכיוון שאני רוצה לכבד את המייסדים, ואנחנו לא רוצים לגרור אותם לבמה, לכבד אותם, נרד למטה לפני שאני עוזב, אני מתנצל, אני צריך להיות גם אצל ילדי תסמונת דאון, אני צריך לקרוא סיפור לפני ילדים במתחם הקטר, אני רוצה להספיק את הכל, אנחנו נרד לכאן, אם אפשר לכבד אותם בצילום. תודה רבה. שוש אתם תאמר את מה שרוצה, אנחנו... נעמי אורל, הפלמח ניקית, לחיות כפיים. ניתנה שיירות ירושלים ונפלה בשבי הירדני עם נפילת גוש עציון במלחמת יום העצמאות. נעמי אהבה לחיות בעד ארצנו והעבירה המסר הזה לפני חיילים ובכל הזדמנות שניתנה לה. נעמי נפטרה שבועיים לאחר שצולמה לסרטון. תהי זכרה ברוך על פועלה וחייה. נשמע ונראה בסרטון הבא. בבקשה. שלום, בוא וברכה. את יכולה לספר לנו קצת על עצמך? אני יכולה הרבה, אבל אני אספר קצת. נולדתי בתל אביב, ואתם תעשו חשבון ב-1928. זאת אומרת, או לא חלמו עליכם אפילו. הייתי בצופים. בגיל 12, 13, נכנסתי להגנה, וזה ככה, חדר גדול, חשוך,
פרוג'קטור מול העיניים, ואני ילדה בת 12-13, מתה מפחד, כי אני לא יודעת, אף אחד אין לנו בחדר, ואני שומעת קולות. אז את מוכנה למות בעד המולדת? אז אמרתי, לא, אני לא רוצה למות בעד המולדת, כי אני לא אגיד טוב למות בעד ארצנו, לא רוצה להגיד את זה. כשגמרתי את התיכון, אז הלכתי לפלמ"ח. אז זה היה עוד לפני הקמת המדינה. הכל היה לפני הקמת המדינה, כמובן. התגייסנו כולנו לפלמ"ח, והיינו מה שנקרא הכשרה מגויסת, וזה היה בגניגר, קבוצת גניגר בעמק ישראל. השתחררתי מהפלמ"ח כעבור שנתיים בערך, וחזרתי לתל אביב, ואז התחילו, כמו שקראנו לזה, העניינים התחילו. והתחלתי ללוות שיירות. ירושלים הייתה נצורה, והדרך היחידה לירושלים זה היה בשיירות לנסוע מתל אביב לירושלים. השיירה האחרונה שנסעתי זה היה לתל אביב, לירושלים. הגיע הבוקר, באו המשוריינים, נצאנו זה ונוסעים לכיוון בית לחם. זו הייתה שיירה הכי גדולה בארץ ישראל. מגיעים לגוש עציון, מפרקים את כל מה שיש, ערבים באים הכנופיות ולא נותנים ויורים. אנחנו היינו בסך הכל, אני חושבת, שני משוריינים שנשארנו בגוש. שאר המשוריינים היו בנבי דניאל, במקום הזה ששם הם לא יכלו. ואנחנו נשארנו, שני משוריינים שנשארנו תקועים בגוש עציון. באו הליגיונרים, הליגיון הירדני, ולהיכנס, זה הרי טוב למות בעד ארצנו, תמיד אמרו, גדלנו על טוב למות בעד ארצנו, ופה פתאום צריכים להיכנס, שזה דבר הכי נורא שיכול להיות בכלל. מה פתאום להיכנס? נכנענו. את יכולה לספר לנו במה עבדת ומה הייתה העשייה שלך בעיר? כן, אז קודם כל עבדתי בבתי ספר, במיפאות שיניים, לתלמידי בתי ספר. היות, אני יודעת, או יודעת, אי אפשר להגיד יודעת, אבל אני מבינה רוסית, ובאו אז המון עולים חדשים מרוסיה, ולמצוא להם עבודה. מתי הגעתם לרוסיה? כשהתחתנו. מתי נראתה אם כשאתה הגעתם כל הראשון? זוואר. סופות חול, אני הייתי אומללה, אני רציתי לחזור הביתה לתל אביב. קודם כל סופות חול, מה זה סופות חול שאני השתגעת? ישבתי בבית, אני בחיים אני לא אשכר את זה, מפחד על הראש, משקפי שמש, ומה זה חול נכנס הביתה. לא היו מים, כל יום שני וחמישי לא היו מים, שנאתי את העיר הזו מאוד. עכשיו אני אוהבת נורא. לא, עכשיו טוב לי, עכשיו אני נהדר לי, אני אוהבת את באר שבע מאוד. איזה יתרונות יש לבאר שבע היום? יתרונות? טוב לי כאן, מה אכפת לי איזה יתרונות איזה זה? אני אתן דוגמה אחרת. אני נולדתי בתל אביב, אני אהבתי תל אביב נורא נורא. זה לא העיר שלי, אני לא אהבת את תל אביב. הבניינים הגבוהים האלה, המכוניות, רק מכוניות, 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 זה לא. אני גמרתי, תל אביב היא כבר לא תל אביב שלי, גמרנו. קריסטינה רותם ואני כתבנו. נעמי זיכרונה לברכה הייתה אישיות מיוחדת שהעניקה לנו ערכים רבים ולימדה אותנו כיצד לאהוב את המולדת ולהקריב מאיתנו רק במידה המתאימה.